שלום לכל הילדים היקרים ואהובים, פרשת השבוע, פרשת בו, ואנחנו מאוד מפגש נדע בפרשה, והפעם בנושא שלא לדחות ולהחמיץ את המצוות. מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. אבל קודם כל, בואו נשיר את שיר הפרשות של חומשים בראשית ושמות. בראשית נוח לך לך, וירח שרה תולדות, ויצא וישלח וישם מקץ ויגש ויחי, שמות וירא בו בשלח יתרו משפטים תרומה, יתרו משפטים תרומה תצווה כי תישא ויקל פקודי כשם שהדגים חיותם במים, כך ישראל בתורה. כשם שהדגים חיותם במים, כך ישראל בתורה הקדושה. הקדוש ברוך הוא, אנחנו אוהבים אותך. הקדוש ברוך הוא, תודה רבה לך על שנתת לנו את הכי יקר לך, חמדתך הגנוזה היא תורתנו הקדושה. אז בפרשה שלנו הקדוש ברוך הוא אומר למשה ואהרון לצוות את עם ישראל, לדבר עם בני ישראל, להודיע להם את כל ההתארגנות לקראת היציאה ממצרים, וגם מה יקרה בחגי פסח הבאים, זכר ליציאת מצרים. 7 ימים מצות אוכלו, ובהמשך ושמרתם את המצות. מה הכוונה ושמרתם את המצות? מה, לשמור אותם באיזה כספת? לא, אלא לשמור את הבצק שאתם מכינים על המצות. זה הפירוש הראשון, שלא יחמיץ, שלא יתפח, שלא יהפוך להיות חמץ, ואסור לאכול חמץ בפסח, צריך שזה יהיה מצות, שלא יחמיצו. זה פירוש ראשון. אבל רבי יושע אומר פירוש נוסף, הוא אומר דבר נוסף שרמוז בפסוק הזה, ושמרתם את המצות. הוא אומר, אל תגיד מצות, אלא אותם אותיות, מצוות, ושמרתם את המצוות. כמו שאסור ולא מחמיצים את המצות, לא מחמיצים, שלא יהפוך הבצק שמין רוצים להכין את המצות לחמץ, אין מחמיצים את המצות, כך אין מחמיצים, אסור להחמיץ את המצוות, אלא לעשות אותה מיד. מצווה שבאה לידך, מצווה שהזדמנה לך לעשות אותה, אל תחמיצנה. למשל, להיות זריז במצוות כיבוד הורים, ולא להגיד לאבא או לאמא שמבקשים משהו, רגע, שנייה, אלא מצווה שבאה לך עכשיו, מצוות כיבוד הורים, אל תחמיצנה, תעשה אותה מיד, בזריזות. כן אמא, כן אבא. אחרי זה תמשיך עם מה שאתה רוצה לעשות, או עם מה שאת רוצה לעשות. מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. ובאמת מסופר על הרב הגדול, זכר צדיק וקדוש לברכה, רבי ישראל אבוחצירא, שלט שבט, היה יום פטירתו, יום ההילולה שלו, ומסופר בישראל אבוחצירא, לפני כל הניסים והמופתים שנעשו על ידו, בעזרת השם יתברך, הוא היה עמל בתורה הקדושה, ולכן, והפך להיות דיין בגיל צעיר מאוד, שצריך בשביל זה להיות גדול מאוד בתורה, ומאוד מאוד רדף אחרי קיום המצוות. הוא כל הזמן רצה לעשות מצוות, ורצה לעשות אותם הכי טוב שיש, ומסופר שפעם אחת הגיע הזמן ברכת הלבנה. והוא יצא עם בני הקהילה שלו לעשות ברכת לבנה, אבל העננים הסתירו את הלבנה. לפי ההלכה, יש עוד זמן, זה היה הלילה הראשון שהיה אפשר לעשות ברכת לבנה, יש עוד זמן, יש עוד כמה ימים, 7 ימים, חלק יותר אפילו, שאפשר לקדש לבנה. אז בדרך כלל רואים שהעננים מכסים את הלבנה ומתפזרים הביתה, מחר, יש זמן. ומסופר שרבי ישראל אבוחצירא, אחרי שכולם התפזרו באמת לבתים, רבי ישראל אבוחצירא אני לא מוותר, מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה, אני לא רוצה לדחות אפילו לא רגע, נכון, אפשר לעשות את זה מחר, אני לא רוצה. והוא הלך לתחנת רכבת, עלה על הרכבת כדי לנסוע לעיר אחרת, כדי שאולי שם, כמו שלפעמים קורה לנו כאן, שיורד גשם במקום אחד, מקום אחר, שמש, אז אולי שם, בעיר האחרת, לא יהיו עננים שחסו את הלבנה, את הירח, ואני אברך שם. אמר ועשה, עלה על הרכבת ונסע, למרות שיכל לעשות את המצווה מחר. לא, עלה על הרכבת, ולמרות שלא ידע האם במקום שהוא יגיע אליו יהיו עננים או לא יהיו עננים, אולי גם שם כשהוא יגיע ייסע 20 דקות, חצי שעה, אולי גם שם יהיו עננים. נסע, עלה לרכבת ונסע,
ובאמת, כשהגיע למקום, לעיר האחרת, שם לא היה עננים, ובירך את הלבנה בתחילת הזמן שאפשר לברך ולקדש את הלבנה. עד כדי כך זריזות במצוות, ולא רצה להחמיץ, אפילו לא טיפה, שלא יטפח קצת. המצווה, כמו המצה, שאפילו קצת, זה כבר חמץ, הוא לא רצה. מיד, כשהאפשר, רצה לעשות. מזה נתחזק בעזרת השם, בזריזות. יש לנו עכשיו, כל מקום יש את המצוות שצריך להזדרז בהם בבית, ובמקום הלימודים, בעזרת השם, שנזכה תמיד להיות זריזים במצוות, לעשות את רצון השם, בשמחה ובששון, ונכבדך צדיקים, רבי ישראל אבוחצירא, והאבות והאמרות הקדושים שהיו זריזים מאוד במצוות, וכל הצדיקים שהיו זריזים מאוד במצוות, ונזכה לשמור את המצוות ולא להחמיץ אותם. ובזכות זה, בזכות המצוות, יבוא בעזרת השם, בקרוב ממש, משיח צדקנו, יגאלנו גאולה שלמה, במהרה בימינו, במניין בית המקדש ובתחיית המתים, במהרה בימינו, אמן. שבת שלום ומבורך.